שלום, תודה שחזרתם לחלק השני של תרגילים במטריצות. בואו נתחיל. נתונות שלוש מטריצות מסדר n על n, כך ש-p היא מטריצה סימטרית כלשהי, q מטריצה אנטי סימטרית, ו-d מטריצה אלכסונית. מה אנחנו רוצים לדעת? להוכיח או להפריך כל אחד מהסעיפים שיבואו עכשיו. הסעיף הראשון אומר, ש-Q בחזקת 1948 ועוד D בחזקת 1949 היא מטריצה סימטרית. וואו, טוב שאנחנו לא צריכים לחשב את הדברים האלה. בואו נראה, הפעם התשובה היא שזה נכון, הטענה נכונה. איך אני יודעת? בואו ננסה להוכיח ונראה מה יוצא. אני לוקחת Q בחזקת 1948 ועוד D בחזקת 1949, שמה T על הראש, ומה אנחנו רוצים שיקרה? שלא יקרה כלום. זה יגיד לנו שהמטריצה היא סימטרית. נשתמש בחוקי שחלוף, שחלוף על כל אחד מהמחוברים, גם על הראשון וגם על השני. עכשיו, החוק השני שאני אשתמש בו אומר, לא משנה מה עושים קודם, חזקה או שחלוף, שחלוף או חזקה. לכן נפריד, נחליף בין השניים. עכשיו יש לי QT בחזקת 1948 ועוד DT בחזקת 1949. 49. למה אני רוצה את זה? אני אוכל להשתמש בנתונים. אם P סימטרית, Uh, לא, יש לי פה d, סליחה. אם d היא אלכסונית, אז אני יודעת שהיא בפרט סימטרית. לכן אני יכולה לכתוב, במקום dt, אני יכולה לכתוב d. על q אני יודעת שהיא אנטי-סימטרית, ולכן qt יהיה שווה למינוס q. בואו נכתוב את זה. מינוס q בגובה 1948 ועוד d בחזקת 1949. איך מעלים מינוס q בחזקה? את המינוס אחד מעלים בחזקה, ואת ה-q מעלים בחזקה. מינוס בחזקה זוגית נותן לי פלוס, ולכן אנחנו מקבלים q בחזקת 1948 ועוד d בחזקת 1949. זהו, שמנו t על הראש, קיבלנו את המקור, ולכן המטריצה סימטרית. אה, הכדור רוצה לדעת אם אפשר היה להוכיח את זה קצת אחרת. התשובה היא שכן. כבר ראינו הרבה מאוד תכונות של מטריצות שיאפשרו לנו לעשות, לעשות, להסביר, ללא ביצוע חישובים. בואו נראה את זה. רוצים להראות, אני מזכירה לכם, Q בגובה 1948, D בגובה 1949, סוכמים מקבלים מטריצה סימטרית. בואו נראה מה יש לנו כאן. המטריצה D היא אלכסונית, אז היא סימטרית. ראינו שמטריצות סימטריות סגורות להעלאה בחזקה, לכן D בחזקת 1949 היא גם מטריצה סימטרית. המטריצה Q היא אנטי-סימטרית. ראינו, אנטי-סימטרית בחזקה זוגית נותנת סימטרית. לכן Q בחזקת 1948 היא סימטרית. כבר ראינו את זה בסרטון קודם. רגע, אז יש לי פה מטריצה סימטרית, וגם פה מטריצה סימטרית. מה אנחנו יודעים על מטריצות סימטריות? שסגורות לחיבור. אלה התכונות, אחת מהתכונות. ולכן, סימטרית ועוד סימטרית, תיתן לי מטריצה סימטרית. אני יכולה לנמק את זה עם תכונות של מטריצות מיוחדות. נכון. הנה התרגיל הבא, בואו נזכר, כי אנחנו שלא נשכח, P סימטרית, Q אנטי ו-D אלכסונית. מה המטריצה הבאה שאנחנו בודקים? אנחנו בודקים PQ מינוס QP. מה רוצים לדעת? האם היא סימטרית? תשובה? כן. מציעה לכם כמובן לנסות לבדוק לבד. PQ מינוס QP, T. מה עושים? חישובים לפי תכונות של שחלוף. אז יש לי שחלוף על המחובר הראשון, PQT מינוס שחלוף על השני, QPT. עכשיו, זכרו שכשיש לי כפל עם שחלוף, צריך להפוך כיוונים. לכן אנחנו מקבלים שזה שווה. ל-QT-PT, מינוס PT-QT. הנה. עכשיו נציב מה שאנחנו יודעים. סימטרית, הפי נמחק, אנטי-סימטרית, ה-T נמחק והופך למינוס. זה מה שיש לנו פה. ולכן, QT-PT זה מינוס QP. מינוס QP. PT-QT, PT-סימטרית זה P, QT זה מינוס. Q, לכן אני שם את המינוס קדימה, מותר לשים איפה שרוצים, כי זה סקלר, זה כמו מינוס אחד, מינוס PQ. עכשיו יש לי מינוס ומינוס זה פלוס, ואני אכתוב קודם את פלוס, ואחרי זה את המינוס, קודם את PQ ואחרי זה את QP, ואנחנו נקבל PQ מינוס QP. התחלנו עם PQ מינוס QP, סיימנו PQ מינוס QP, ולכן המטריצה סימטרית. הנה הסעיף הבא. QT, D, PT, מטריצה אנטיסימטרית. מה אתם אומרים? אוקיי, okay, בואו נראה. לא נכון. איך אני יודעת שזה לא נכון? הנה דוגמה. אני לוקחת את המטריצה P להיות 1, 2, 2, 3, סימטרית, לוקחת D להיות איזושהי אלכסונית, 2, 0, 0, 3, ולוקחת את Q להיות אנטי סימטרית, 0, 1, מינוס 1, 0. ועכשיו פשוט נכפול את שלושת המטריצות שכתובות לי. הנה, QT, לשחלף את זה, D, הנה אלכסונית, pt, הנה, משחלפים את המטריצה הסימטרית, כמובן שלא משתנה, כופלים את הכל ומקבלים מינוס 6, מינוס 9, 2, 4, וזו ממש מטריצה שהיא לא אנטי-סימטרית. אה, מה קורה אם אנחנו לא יודעים להחליט? מה, אני אתחיל לכפול מטריצות את כל הזמן בשביל לקבל החלטה? אז התשובה היא שאנחנו פשוט מנסים להוכיח ולבדוק מה קורה. בואו ננסה להוכיח ונראה מה קורה בזמן ההוכחה. QT, D, P, T, שמים T על הראש. למה T על הראש? כי מדברים איתי על סימטרית, אנטי-סימטרית. אני רוצה לדעת האם בסוף נקבל את אותו דבר או מינוס אותו דבר. או שנקבל משהו אחר לגמרי. אז בואו נראה מה יוצא הפעם. פותחים סוגריים, מזכירה מהסוף להתחלה, PTT DT QTT. עכשיו אני יודעת ש-PTT היא סימטרית, לכן זה P, D היא אלכסונית, לכן סימטרית, לכן זה D, QTT זה Q. אז הנה מה שקיבלתי, P D, Q. רגע, אני רוצה איכשהו להתקרב למה שיש לי כאן, לכן בואו נעשה עוד כמה הצבות. P היא סימטרית, אז אני יכולה לכתוב PT. למה לכתוב PT? כי שימו לב, זה מה שמופיע לי כאן, PT. אני גם רוצה שיופיע לי QT. Mm, אבל Q אפשר להמיר במינוס QT. טוב, אז יש לנו מינוס, לא נורא. בואו נוציא את המינוס בהתחלה, מינוס PT D QT. רגע, אבל זה לא מה שרצינו. גם אם יש לי את המינוס לאנטי-סימטרית, אני רציתי לקבל QT D D PT. מה קיבלתי? ש-PT במקום שיימצא בצד ימין ובצד שמאל. לא טוב, כי אין לי חוק החילוף. לא קיבלתי את מה שבאמת רציתי לקבל. האם זה אומר שבהכרח הטענה לא נכונה? לאו דווקא. למה? כי אולי אפשר להמשיך ואני פשוט לא יודעת איך. ולכן, עד שלא נביא דוגמה מספרית, זה לא מספיק. אבל, ניסינו להוכיח, עשינו הכל נכון, וקיבלנו, שזה לא מה שרצינו לקבל. לכן, כאן אנחנו מבינים שיש סיכוי מאוד גדול שהטענה לא נכונה. ולכן, אנחנו מחפשים דוגמה נגדית. אם היינו מצליחים להוכיח, מעולה, זה נגמר. לא הצלחנו להוכיח, זה לא יספיק. חייבים להביא את הדוגמה המספרית שתשכנע אותנו שזה אכן לא עובד ולא ניתן להמשיך. וזה מה שהיה כאן, ישר הבאתי את הדוגמה הנגדית. אז גם בהמשך, אם חלק מהטענות הן לא נכונות, אני ישר מביאה דוגמה נגדית. אבל אם תנסו לבד להוכיח, תראו שההוכחה לא מסתדרת. אבל דוגמה נגדית חייבים להביא, ולכן אני אסתפק בלהביא רק את הדוגמה הנגדית. כבר הראיתי לכם איך מקבלים את ההחלטה. אז בואו נמשיך לסעיף הבא. האם p ועוד d כפול p מינוס d שווה לp בריבוע מינוס d בריבוע? נכון, זה מוכר לכם. זה נוסחת הכפל המקוצר השלישית. במספרים אנחנו יודעים שזה עובד. אנחנו עכשיו סקרנים לדעת אם זה עובד במטריצות. באופן כללי אנחנו יודעים שכנראה לא, אבל אולי עם מטריצה סימטרית ומטריצה אלכסונית זה דווקא כן יעבוד לנו. טוב, בואו נבדוק. לא. זה לא עוזר שהיא סימטרית ואלכסונית, זה עדיין לא עובד. אתם מוזמנים לנסות להוכיח ולראות שההוכחה נתקעת, אבל דוגמה נגדית חייבים להביא, וזה מה שאני מביאה. אז הנה, ניקח מטריצה סימטרית כלשהי, זה כבר לא משנה איזה. בדרך כלל כשהטענות לא עובדות, לא משנה מה לוקחים. D, 2, 1, 0, 2, 0, סליחה, 0, 3. כדאי לא לבחור את D להיות האלכסונית I, כי אז הדברים קצת מסתדרים אחרת. לא לקחת מקרי קצה. טוב, בואו נעשה את החשבונות. P ועוד D כפול P מינוס D שווה, לוקחת את הסכום, לוקחת את ההפרש, מקבלת שתי מטריצות, כופלת ביניהם, ומקבלת 1, 6, 10, 4. חשבון פשוט תעשו לבד. עכשיו נחשב את האגף השני, P בריבוע מינוס D בריבוע. הנה. P כפול P מינוס D כפול D, D, מחשבים, עושים את החשבונות ומקבלים. P בריבוע זה 5, 8, 8, 13, D בריבוע זה 4, 0, 0, 6, והתוצאה 1, 8, 8, 13. לא יצא לנו אותו הדבר. לכן הטענה לא נכונה. הלאה, הסעיף הבא אומר. Q-P שווה ל-Q, האם זה אומר ש-P שווה ל-I או Q שווה ל-0? מעניין. שוב פעם במספרים זה עובד, למה? תעבירו אגבים, תוציאו Q החוצה, Q כפול P-I מינוס אצלנו, או במספרים P-1, מינוס או שזה 0, או שזה 0, ואז P שווה ל-1, או במקרה של מטריצות, P שווה ל-I. אה. דברים שעובדים במטריצות, בדר... במספרים, סליחה, במטריצות, לרוב לא עובדים. גם פה זה לא יעבוד. והנה לכם דוגמה נגדית. טענה לא נכונה, והנה דוגמה נגדית. וואו, מסובך לפעמים להביא דוגמאות נגדיות, אבל שימו לב מה אני רוצה שיקרה. אני רוצה לקחת Q שתהיה סימטרית, סליחה, אנטי-סימטרית, הנה, ואני צריכה ש-P תהיה סימטרית. ואני גם צריכה ש-Q כפול P יהיה שווה ל-Q. לכן, קודם כל נבחר מטריצה אנטי-סימטרית, וכדאי שהעמודה האחרונה תהיה עמודת אפסים. למה? כי אז היא לא תשתתף בחשבון שלנו. עכשיו ניקח את P להיות 1, 1, 2. זה יגיד לי שלפי עמודה ראשונה. זה יגיד לי שלפי עמודה שנייה. זה מאוד קריטי וחשוב. כי אני צריכה לשמור על האנטיסימטריות שמופיעה לי כאן. האפסים האלה לא ישפיעו, אבל באנטיסימטרית יש לי אפסים באלכסון, מספר והנגדי. כדי לשמר את מה שיש לי בריבוע הקטן הזה, אני חייבת גם את העמודה הראשונה וגם את השנייה. ואז בסוף, פה יצא עמודת אפסים, לא משנה מה יהיה כתוב ב-P. ואז אני אבטיח לעצמי ש-Q כפול P יהיה שווה ל-Q. אז כאן פשוט בחרתי לעצמי שתיים, פעמיים עמודה שלישית, העמודה במילא אפסים, היא לא תשתנה, וזהו, אנחנו אכן מקבלים, שכופלים, ש-Q כפול P באמת שווה ל-Q, אבל כמובן ש-Q היא לא 0 ו-P היא לא I. אז הנה מצאנו דוגמה נגדית. זהו להפעם, ניפגש בשיעור הבא לתרגול האחרון במטריצות. תודה רבה.